עכשיו, הסיפור הזה הוא צריך להטריד כל אחד. כל אחד. זה לא עניין של פוזיציה, זה עניין של מי שאכפת לו מהדמוקרטיה. עיתונאית שירית אביטן מפרסמת בסוף השבוע הזה בישראל היום כתבה שבה היא מספרת על שיחות שקיימה בעשרה בספטמבר לקראת פרסום הכתבה שלה על המסמך שנוסח בחמאס והציג המלצות אסטרטגיות למנהיג ארגון הטרור יחיא סינואר. המסמך, אותו מסמך שעומד כעת במרכז כתב האישום נגד פלדשטיין והנגד. השיחה הזו והכתבה שלה פורסמו אחרי הפרסום בבילד שעומד בלב כתב האישום, וכך היא כותבת: המסמך שפורסם בבילד פורסם במלואו לא רק בעיתון הגרמני, אלא גם בעיתון ישראלי שלנו, שכפוף למגבלות הצנזורה, מבלי שהתבקשתי להסיר ולו עוד אחת ממנו. זו הייתה הסיבה לתדהמה שנפלה עליי כשפורסמו החשדות נגד העצורים בפרשה. היא טוענת שבעשרה בספטמבר המסמך שהיה בידיה ותורגם מערבית לעברית אושר במלואו על ידי הצנזורה. היא מפרטת על שיחה שלה עם בכיר צבאי, שיחה מתועדת, שבמשך דקות ארוכות הסביר לה שמדובר במסמך אחד מתוך מאות מסמכים, ידיעות מודיעיניות שקשורות בחטופים, מסמך לא רלוונטי, הוא אומר לה, שלא מחדש דבר ולכן לא הופץ לדרג המדיני. הבכיר ניסה לשכנע את העיתונאית אביטן שמדובר ממש במסמך סתם, שלא ברור אם סינואר נחשף לתוכנו בכלל, הוא ניסה מאוד להנמיך את החשיבות שלו. הפרסום שלה אושר במלואו, כאמור, על ידי הצנזורה ודובר צה"ל. רק על הדרמה הזו צריך לפתוח בחקירה. גם אביטן קיבלה את המסמך המקורי, מדובר במסמך PDF, שמביני עניין באמן טענו באוזני השבוע שגם כך הוא עבר לבילד ב-PDF ולא הדרמה בישראל. ספק אם מישהו בחמאס היה מתייחס למסמך הזה אם לא הייתה קורית פה הדרמה. בקיצור, את הרעש עשו בישראל, לא בחמאס. אתמול פרסמה הפרקליטות מסמך, ספק משפטי, ספק עיתונאי, על טענות שמושמעות נגד כתב האישום ואיך בפרקליטות סותרים אותן לכאורה. על הטענה בסוגיית הצנזורה ופרסומים בחול נכתב בין השאר: כאן מדובר במקרה חמור בנסיבותיו, שבו הצנזורה פסרה לחלוטין את המידע, גם לאחר פרסומו בכלי התקשורת בחול. שמתם לב? פרסום המידע, לא פרסום המסמך, פרסום המידע. על זה נאמר, לשקר אין רגליים.